זהו דור הבייבי בומר, זה יהיה הדור הראשון שאנחנו מדברים. בעצם אנחנו מדברים על דורות, דור זה בערך 25 עד 30 שנה. אנחנו בעצם מדברים על דור והמאפיינים שלו. אנחנו נרצה, נכיר את הדורות דרך אנשים שהמצאנו, אבל אנשים, מה הם עושים בחייהם, על איזה רקע תרבותי הם בעצם גדלו, ואיך זה משפיע, מה הם מחפשים בהתנדבות, ואיך זה משפיע בעצם על ההתנדבות שלהם. דור הבייבי בומרס, אלה שנות הלידה שלו בעצם, יש לנו פה את שלומית, היא נולדה בשנת 1965, עובדת כמנהלת חשבונות, חברה עסקית, משפחה, נשואה, ילדים, הכל טוב ויפה. איפה היא גדלה? דור הבייבי בומרס זה דור שגדל באווירה מחאתית מסוימת, הפנתרים השחורים זה הדור, הם גדלו במציאות שראו את הפנתרים השחורים, וודסטוק, ילדי פרחים, אחרי מלחמת יום כיפור, דור שעשה מהפכה והוביל גם מהפכות. הם דור מאוד, הוא נשאר איפה שהוא עובד, איפה שהוא עבד תמיד, 30-40 שנה, דור שעושה בעצם קריירה, חשובה לו מאוד הקריירה, חשוב מאוד הביטחון הכלכלי, זה משהו שעל פיו מנהלים את החיים, על פיו החיים מתכננים אותם, ויש כמובן בעתיד את קרן הפנסיה שמחכה. דיברתי על המציאות שהולכת ומשתנה, זה דור שיכול להיות שהוא ראה את סבא וסבתא מסתכלים להם על כיסא נדנדה, סורגים סוודר כל הקיץ כדי לתת אותו פעם אחת בחנוכה מתנה בחורף, ואחר כך מפתחים עוד איזשהו תחביב, ואמרתי, אני לא מתכוון להעלים, אבל זה סבא וסבתא שלי, זה מה שהם עשו, או דור שראה סבא וסבתא באמת מזדקנים ואורח חיים אולי קצת פחות נעים וכולי. היום הבייבי בומרס גם חיים במציאות שיש בה רפואה הרבה יותר טובה ומתקדמת, אורח חיים הרבה יותר גדול. דיברנו על הפנסיה, זה דור שמבחינתו רואה את הפנסיה כקריירה שנייה לחלוטין. הם מחכים שהפנסיה כבר תבוא כדי שהם יוכלו להגשים את כל החלומות של מה שהם לא עשו בקריירה. לפני כמה זמן ישבתי עם חברות בבית קפה, והייתך בעצם ליאורה, ופתאום ראינו מישהי אמרנו, זאתי בטוח בייבי בומרס קלאסי. בחורה שלא נראית לנו גם כן אזור ה-55, עם קעקוע על העורף, קעקוע על היד, שלופה וכולי, שוב, קצת הנחת הנחות, אבל זה דור כזה שאומר, רגע, למה שלא נעשה קעקוע? בואו לא נעשה קעקוע. בוודאי שאפשר לעשות קעקוע. נתון מעניין שיצא איזשהו מחקר עצוב ומשמח, תלוי מאיזה כיוון מסתכלים עליו, שהילדים של הדור הזה הם בפאניקה מטורפת, כי הם פשוט אומרים מה קורה לחבר'ה, הם מבזבזים לנו את הכספי פנסיה. מה העניין עכשיו? לצאת לקרוזים? מה זה? לירושה, סליחה, כן, לירושה. מה העניין של לצאת לקרוזים? ומה פתאום עכשיו אבא קנה ג'יפ? זה לא מתאים, זה לא מסתדר. הם אמורים לשבת בבית ולשמור על הכסף למעננו, וזה ממש טעות, זה לא מה שהם רוצים לעשות. שוב, זה דור של מהפכה, הם ראו מהפכות, הם יודעים גם מה זה מהפכות. הם יודעים שהם יכולים להוביל מהפכה גם ברמה כללית, וגם ברמה כמובן אישית, והם נורא רוצים להיות סבא וסבתא, אבל חבר'ה לא בניסיון מלאה. אני נורא אשמח לבוא לשמור על ילדים, אבל היום יש לי התנדבות, או מחר יש לי איזשהו חוג, ובכלל אנחנו שבוע בטיול ג'יפים בקרפטים, אז זה לא מתאים, אבל אני אביא מתנה נהדרת לנכד, ואיזה כיף לנכד, ורק למד אותי איך מצלמים פה במצלמה, כדי שאני אוכל להראות לכולם בפרלמנט של יום שישי, איזה נכד מוצלח ונהדר יש. אז זה בעצם דור הבייבי בומרס שלנו. ואם אנחנו מדברים על התנדבות, אז הם התנדבו במסגרות שונות בעבודה. כמו שאמרתי, הם דור של קריירה מתמשכת. הם לא דור שהמילה אפיזודי תעלה פה עוד הרבה יותר. הם לא דור של לבוא וללכת ולעשות את הכל קצר מועד, אבל הם בהחלט, הם יבואו להרבה זמן, הם יהיו נאמנים. הם נשארו בארגון הרבה זמן, אבל פה גדול. הם לא יבואו סתם לארגון, אוקיי? לצורך העניין, נשות ויצו זה משהו נחמד, אבל אם אני לא ארגיש שאני תורמת שם, או אני ארגיש שאני בא שם באמת לידי ביטוי, אז אני לא אשאר שם, אני אלך אולי לאיזשהו מקום אחר. מה שנשות ויצו כן צריכות לעשות כדי לגייס אותי, זה להראות לי שאני משמעותית, לתת לי איזושהי חוויה התנדבותית ראשונה, חד פעמית טובה, אפיזודית, ואז אני נאמנה. זאת אומרת, הם יגיעו, יעשו את ההתנדבות, ימצאו את המקום שלהם ויגידו, אני נשארת. מה חשוב? אני מיומן, אני מיומנת, אני רוצה לבוא ולתת מעצמי, ממה שאני יודעת. אני רוצה גם אולי להתנסות במקומות שלא מספיק התנדבות.
רציתי או לא ידעתי ולקבל בו איזושהי חוויה. אני רוצה ארגון של ארגון יעיל ושעובד, שלא להיות משהו מגושם ויותר מדי ביורוקרטי, וכן חשוב לי כמובן מסגרת חברתית ולעבוד עם אנשים. שאלה? אלה דור הבייבי בומרס, אנחנו עוברים לדור הבא של דור ה-X. רגע, אז לי יש שאלה, באמת, יש חברות, אולי גם נדבר על זה קצת אחר, שיש להן היום כוונה לגייס גמלאים של החברה. אתה יכול טיפה להתייחס על זה בהקשר לבייבי בומרס? אז השאלה הייתה על גיוס של חברה, איך אנחנו מגייסים בעצם דור של בייבי בומרס? להתנדבות. זאתי הנוסחה. אוקיי, זאתי הנוסחה. אני אספר לכם על בני זוסמן, שהוא היה בנקאי 35 שנה. כשהוא יצא לפנסיה, אז הוא התחיל להתנדב בהרבה מאוד מקומות. ושני מקומות היו לו מאוד מאוד מאוד, לא שני מקומות, שני תחומים. אחד כנראה הוא רצה פיצוי בגלל שהוא היה בנקאי כל החיים, הוא חיפש איזשהו משהו, כמו שאמרנו, משהו שהוא לא עשה, שזה במקום פסיכולוגי, והוא הלך להתנדב בתמיכה נפשית בטלפון, שהוא רצה את זה, אבל קרה משהו מעניין יותר חנגית. והדבר השני, הוא היה בנקאי כל החיים. אם אני בנקאי כל החיים וניהלתי, תנו לי להיות בוועד מנהל, תנו לי להתנדב בעמותה, בתחום של כספים. וזה מה שהוא עשה. הוא נהיה בוועד מנהל בביקורת הכספית, הוא נהיה בוועד מנהל בעוד מאוד מתחום. זאת אומרת, אם אני הולך שוב, אתם יודעים כרגע מה המתנדב עושה, או המועמד, סליחה, מה הוא עשה, מה המיומנויות שלו, תביאו לו את זה, אבל תשאלו אותו דבר. למה? כי יכול להיות טוב, תגידו למישהי, במודיעין, בלי זה היה לא זוכר איפה זה היה, אחת העמותות רצתה לגייס קשישים לעזרה לנוער, בהכנה של שיעורי בית. והיא פנתה למורים, ואומרו, אז תביא אותם. 30 שנה הייתי בכיתה, רוצה לשים אותי שוב בכיתה. אז כאן צריך לשים לב, גם לשאול מה מעניין, אוקיי? ואני חושב שאולי באמת המפתח פה זה לא להניח לגביהם הנחות, ולשאול את השאלות הנכונות. לשאול את עצמכם את השאלות הנכונות וגם את המסגרות, וזה מאוד מאוד חשוב, כי בהמשך תכף נראה, זה דור שמחפש. ברגע שהוא מרגיש אני מחפש, ברגע שהוא מרגיש אני כרגע עושה את מה שאני רציתי, הוא נשאר. אוקיי? יש לי את המסגרות, יש לי את המקומות, והוא באמת יעשה.